פרשת השבוע יש לנו ויאמר השם אל אברהם לך לך מארץ חמדתך ומבית אביך אל אורץ אשר אראך. זה היה הניסיונות של אברהם. אברהם ניסו אותו בעשר ניסיונות. אתם בחורים צעירים בגיל בר מצווה, ויש עוד בחורים שעדיין לא נסעו בר מצווה, ויש בחורים כבר שעומדים להתחתן, הגיע הזמן, בזמן להתחתן. אז אני צריך לדבר אין עם הילדים שעדיין לא נסעו בר מצווה, אין שנסעו בר מצווה, ואין שכבר מזמן הייתם צריכים להתחתן. אברהם אבינו עבר עשר ניסיונות, ניסיונות קשים ומרים. הקדוש ברוך הוא, מה הוא רוצה? מה הוא רוצה? למה הוא מנסה? מנסה ניסיונות. אלא זה קל מאוד להגיד עם הפה, אני רוצה להיות צדיק, אני צדיק. רבינו אומר בספר המידס, אם אתם זוכרים, גמרתם ספר המידס? ספר המידס ידעו צריכים ללמוד הרבה הרבה, כי המידס זה עיקר האדם. רבינו קיבל את הספר כשעדיין לא היה בגיל 12. אתם יודעים מה זה? ספר המידס זה לא ליקוטים מפה משמה, כל מידה ומידה זה השגה שרבינו השיג. רק הרב מצ'רין מצא רמזים, אולי זה מרומז בפסוק זה, אולי זה מרומז במה מחזל זה, וכן היה צדיק גדול בשם רב צדק הכהן מלובלין, שעשה המון ספרים, גוזמס מספרים הוא עשה, גם כן מציין, רב נתן מציין, אבל זה היה סגות שרבינו השיג כשהיה בגיל 12, הדבר שאנחנו בגיל 70, מה שרבנו אחז בגיל 12. אבל רבנו השקיע, שום דבר לא הלך לו קל, כלום, כלום הלך קל. אם למדתם פולס הצדיק, למדתם שבוח הרם, רבנו אמר שהוא הלך לו מאוד מאוד קשה, קשה מאוד כל דבר שהוא היה צריך לעשות, בא לו במסירות נפש, בחר בן, הוא לא הבין חומש, באחר, לא הבין, בבר עכשיו כשהוא היה ילד קטן בגיל 5, 6, 7, בכה הרבה הרבה, לא הבין משנה, אז בכה גימורן, בכה זויה, תקורן, כיצריזה, בכה, כל דבר, הוא התייגע, בא לו מאוד מאוד קשה. הרבה פעמים הוא אמר לשלמנו שכל מה שאתם רואים היה בא לי מאוד מאוד קשה. וזה אנחנו נבין את הניסיונות שהקדוש ברוך הוא ניסה את אברהם אבינו. אברהם אבינו היה לו עשר ניסיונות הכי קשים שרק יכול להיות. הכל הלך לו הפוך. אברהם אבינו היה הראשון שגילה את הקדוש ברוך הוא. כולם היו עובד עבוד אזורי. מה זה עובד עבוד אזורי? אלה אמרו שהשמש, זה אמרו שהשמש ברא את העולם, זה אמר, הלבנה ברא את העולם, עץ ואבן, כל מיני שטויות שיש, זה המים, זה האש, כל מיני עבוד אזורי. שוכחים שיש ברא עולם ש... הכל הוא מגלגל. אברהם אבינו, כשדיה שלוש איקרס בויר בגיל שלוש, והיה לו מאוד מאוד קשה. ניסיון קשה, למה? כי לאבא היה, מה היה לאבא? לא חנות, היה בית חרושת של פסלים, שהוא מכר, סיטונאי מכר את זה פסלים. כולכם יודעים את הסיפור, נחזור את זה עוד פעם. אברהם אבינו, האבא שלו תרח, היה לו בית חרושת של פסלים, של אלילים.
ואברום אבין היה בגיל שלוש, חשב בוודאי השמש, זה בוער, זה הקודש ברוך הוא. איך שנעשה ערב, הכל הלך ויצא הלבנה, אמר זהו. ככה כל הלילה התפלל הלבנה. פתאום נעשה עוד פעם אור, אמרה, לא, לא, זה גלגל. אחד מגלגל לגלגל, גלגל לא מתגלגל לבד. וכך הכיר את הקודש ברוך הוא, ובא הביתה והלך ושבר את כל הפסלים, ולפסל הגדול, הכי גדול, אכן, זה עולה מחירים. שם גרזן וצלחת אוכל, אבא, מה, מה, אוי, אוי, מה קרה לך פה? מה, מה, מה קרה? אבא, אני לא יודע, ראיתי שהבאתי לו אוכל וכולם רצו לאכול, אז הוא לקח גרזן, ואמר, מה איתך? זה, הם לא יכולים לזוז. אמר, אבא, אתה אומר שלא יכולים לזוז? הנה, איך אתה מתפלל אליהם? הם אבנים. עצים, ברזל, מתחן. ככה הוא מסע אותו לנמרוד וזרק אותו בתוך האש. הקופונים, הוא היה הראשון שמגלה את הקודש ברוך הוא. כולם, אף אחד לא ידע. שידעו שהקודש ברוך הוא מתחבא באיזה מקום בשמיים. אבל אברום אבינו פרסם לכולם, אין דבר כזה בלי הקודש ברוך הוא. אין דבר כזה, הכל לחודש פה. כל זה לקוז, הלקוז זה הכל. אתם זוכרים שהרבן אומר, כשאדם עובד את הקודש ברוך הוא, ורוצה להגיע לכל המדרגות, מה אומר לקודש ברוך הוא, נו? נו, מי יודע תגבית האצבע? בכולכם, נו? אין אמס בטוחויס, נו, בכל, בכל. שלא תעזוב אותי. איך אני יודע שאתה לא תעזוב אותי? זהו. רבינו אומר, כשאדם רוצה להגיע, שאליהו הנביא ילמד איתו, לא? היה כיף, אליהו הנביא בא, אף אחד לא יודע, אחר חצות בלילה, סגור הדלת, אף אחד לא יודע, ואליהו הנביא ילמד איתך. או מלאכים באים אצלך בבית. לכם זה נראה מאוד מוזר, איך יכול להיות דבר כזה. זאת אומרת רבינו, כשאדם מתחיל בעבוד את השמש בורר, אז רוצים לראות, אומר הקדוש ברוך הוא, איך אני אגלה לך את הכל, היום אני אגלה לך את הכל, מחר תברח. אלו עשה כך, איזה עוז זה בספר המידס, נו? ספר המידס. תשובה אומר רבינו שם, אומר הקודש ברוך הוא, איך אני אגלה לך את הכל ומחר תעזוב אותי, אלא קודם תשקיע, תעבוד אותי ככה, ואחר כך תראה, לא תפסיד. אז אני אומר לכם כולכם, לא תפסידו, אבל מה? יש ניסיונות. שואלים אדם, תגיד לי, אתה רוצה להיות כמו רב שמעון בר יוחאי? בוודאי. אתה רוצה להיות כמו אריה הקודש? בוודאי. בר שם טוב, בוודאי, כי רבינו, בוודאי, מי לא רוצה. אתם שוכחים שהם השקיעו. וכולם היה ניסיונות קשים ומרים מאוד. שימו ברחורים, לא פחד מאף אחד, אבל מהמלך רומי, הוא היה צריך להתחבות 13 שנה להיות במערה. 13 שנה. היה צריך לשבת במערה 13 שנה, ומדיר את זה מער 13 שנה, לא לראות את השמש, לא לראות את האור ולאכול חרובים ולשתות מים, 13 שנה. אבל רב שמעון בר יוחאי, נעשה רב שמעון בר יוחאי, שכל העולם כולו חי בזכות רב שמעון בר יוחאי. הרי הקודש היה אותו ניסיונות, היה יתום מגיל קטנות, ו... בעל שם טוב הקודש כולם חלקו עליו, ורבינו, מה, איזה ניסיונות קשים ומרים. אז, למה הקודש ברוך הוא מנסה? אברהם אבינו היה הראשון, הוא קיבל את הניסיונות. הקודש ברוך הוא רוצה לראות, אם כוונתך עם אמס, אם אתה רוצה עם אמס, אם... כי בני אדם יכולים לעבוד על בני אדם, הוא יכולים לעבוד על בני אדם,
כל העולם אחד עובד על השני. כל אחד עובד על השני. מסכנים, אנשים הולכים כמו כבשים. ראיתם כבשים? איפה ראיתם כבשים? איפה ראית כבשים? יש כבשים. ראית איך שהרועה לוקח אותם על ההר? מה? נו. ואיך הדרך של הכבשים? מה? ללכת אחרי הרועה. אבל... לא רועה. הרועה הולך על סוס או חמור. כל... איך הולך עם כבשים? תראו את זה, אתם יכולים לראות את זה, נו. ראש העדר הולך וכולם אחרו. מי? הראש העדר. יש, כן, אתה צודק. ראש העדר, יש כבש אחד שהוא הראש, וכולם הולכים אחר. כולם הולכים אחר. אומרים חכמי הקדושים, אם הקדוש ברוך הוא כועס על מישהו, הוא שולח רועה עיוור, וכולם הולכים אחר רועה עיוור. והוא מוליך אתכם. הראש הולך, וכולם הולכים אחר. זה סיפור חבל שלא הרקקתי את זה. היה סיפור לפני שנתיים בטורקיה. טורקי רואה צאן, היה לו 2,000 כבשים. הוא עלה על, על הר גבוה מאוד והיה מלא דשא, ומצד שני היה תהום. והוא הלך לישון, והמל יש לו פחד, אף אחד לא יגנוב לו שם על ההר. והלך לישון, שם את הגדים, את הראש, קריד, וככה ממכר בצד, וישר. והנה כבש עלה עד הפסגה, לשפיץ של ההר. תסתכלי למטה. כבש אין לו בסכר. קפצה. איך שהיא קפצה, וואו, לרדת מכל כך גבוה, כמו אסור לעזוז לה עד שהיא ידעה, עושים אלה חתיכות. אבל איך שהראש ענה וקפץ, ככה אחד אחר שני, הלכו אחר, כולם ככה, הוא מתעורר, לא רואה אף אחד. מה קרה? אף אחד. איפה הם? איפה הם בעצור? תסתכל למה, רואה, חתיכות, חתיכות, הכל הלך לו. זה סיפור אמיתי שהיה מפורסם. זה, חכמי הקדושים לא צריכים ראייה, אבל חכמי הקדושים אומרים, אם הקדוש ברוך הוא כועס, שם רואה עיוור, כמו רואה שבכעס על הכבשים, הוא שם רואה איזה כבש עיוורת, וכולם הולכים אחרי, והוא מולך את זה. אותו דבר הולך בעולם. שמים איזה אדם, הוא מנהיג, וכולם הולכים אחריו, כן, זה קדוש וקדוש וקדוש, ולבסוף אין כלום. כי אם אין פה, אין כלום. אם אתם תלכו עכשיו באיזה מסעדה, פה במסעדה, ותראו שם נותנים מנה ראשונה, מנה עיקרית, מנה ראשונה, מנה שנייה, מנה עיקרית, וכינוח, כינוח, כינוח, כינוח. אתם תעמדו, תסתכלו, מה יש לכם את זה? אני שואל אתכם. יש לכם בזה משהו? אני שואל אתכם. לא. למה לא? תנינו לי. הנה נותנים. מלצר בא ונותן על השולחנות, אתה עומד בצד, מסתכל. ומתנונע, או שר, יש מוזיקה, אתה גם כן שר. מה, מה קורה? מה קורה? מה קורה? הוא אמר, לא קורה כלום.
יש מוזיקה, וכולם אוכלים, מנה ראשונה, מנה שנייה, מנה עקרית, וכינוח. אתה אומר ככה, וגם כן, מוזיקה, ואתה רוקד וקופץ, אז מה קורה? בסוף זה נגמר. מה? בסוף זה נגמר. אני לא שומע. בסוף זה נגמר. מה אכפת לך שנגמר? שתי שכולם יכולים. אבל מה קורה עם זה, מה שגם כן מתנענע, וגם כן, מה קורה איתו? לא עובד מזה כלום. נשאר רעב. מה יש לו? יש מוזיקה במסעדה, בדרך כלל במסעדה. יש מוזיקה יפה, ורוקדים, וכולם המלצנים מביא אוכל, ואתה עומד בצד, אתה כן רוקד ומתננר, ובסוף הם אכלו, ואתה הלכת. מסכן, רקדת וזה וזה, ומה יש לך? אני רעב עכשיו. אותו דבר זה ברוכניס. אותו דבר זה ברוכניס. יצחק אבינו בירך את יעקב. כן? את הברכה, יעקב הוציא את הברכה ממי? עשיו. מה היה הברכה, מי יודע? ויתן לך אלוקים, איתה לשמיים, ומשמע לאורץ, ורואי ודוגוי. וסירוש, נתנו תפריט, מאכל. הנה, יצחק אומר ליעקב, הנה אני אתן לך עכשיו תפריט, אוכל. אומרים חכמי הקדושים, תסתכלו במדרש על הפסוק הזה, ויתן לך אלוקים מטל השמיים, זה מיקרו, כל יום תלמד חומש, כל יום. ומשמע לאורץ, זה משנה, תלמד משנה. ורויב דוגון זה תלמוד, זה גמרא. וסירויש זה אגדה, זה מדרש, זה הכינוח. זאת אומרת, נתנו, תאכל כל יום, מנה ראשונה זה מיקרו, מנה שנייה זה מישנו, ורויב דוגון, דוגון, גמרא זה מאוד הרבה, ואחר כך סירויש אגדה מדרש, זה הברכה. עכשיו, אם מנהיג לא מנהיג אתכם בדבר כזה, סתם, הוא עובד עליכם. הוא עובד עליכם, פשוט. ועובדים, עובדים על בני אדם. כי אם אין לך פה, אם אתה לא אכלת, מה יש? נו? מה כלום? מה אתה נשאר? אני שואל אותו, לא אתכם, נו? מה? אם הוא לא אוכל, כולם אוכלים, הוא לא אוכל, מה קרה? לא, אתה מלמד. מה הוא נשאר? היום הוא לא אכל, מה נשאר? קל להבין? עכשיו, וכולם יש, ואני נשארתי רעב. אז לא צריכים להיות בטלנים. באוכל אתם בטלנים? לא? את אוכל טוב? מה? אתה אוכל טוב? לא מטה את עצמך, אני רוצה לאכול. ומגיע לך, רק תטול ידיים, אם זה לחם, ותעשה ברכה, אם זה לא לחם, תעשה ברכה, בואי מנזוינס, בואי אדום, שקלים, בואי, זה הכל. אבל אתה אוכל? למה בא ברוך ניאס, מתאים את עצמך? אז זה הסימן. אם אין לי כלום, אומרים שמה זה מנהיג כל כך גדול, זה מנהיג כל כך, בסדר, יכול להיות. במה הוא מנהיג אותי? אם אני מתפלל טוב, שחרית, מנחה ערבית, אם אני מתחיל ללמוד מיקרו, מישנו, גמורה, זה ברוך השם, אני רואה ברוך השם שיש לי, אז אני הולך על דרך הנורא. אם זה לא, הכל שקר. תזכרו, כי בלי תוירה, בלי תפילה, הכל שקר. פשוט עובדים עליך. יכולים לעבוד על בני אדם מאוד מאוד. עכשיו, בואו נתחיל עם אברהם אבינו. היה ילד קטן, מכיר את הקדוש ברוך הוא. הנה רבנו של עולם, אתה נמצא. הקדוש ברוך הוא לא מתגלה אליו. רבנו שממני לא תתחבא. אתה נמצא. מתחיל לנסות אותו. ניסיונות קשים. כל מיני ניסיונות קשים. למה הקדוש ברוך הוא עושה את זה? הוא רוצה לראות
עם הכוונה באמץ. כי יכולים להגיד, כן, אני רוצה להיות צדיק, ואחר כך אתה עושה בשקט מה שהוא חושב שאף אחד לא יודע. ניסו את אברהם בעשר ניסיון קשים ומרים, אומר התנא, נו, במשנה, באובז, עשור הניסיון לסנאסה אברהם, ועומר בכולו, להודיע חימוסה של אברהם. יצא קודש ברוך הוא. אז מנסים את האדם. כולם יש הניסיון. בחור צעיר, ילד צעיר, יש לו ניסיון. אף אחד לא רואה, פתאום הוא כבר בור שום, אף אחד לא רואה. השתבח, אף אחד לא רואה. קרישמה, אף אחד לא רואה. הוא לא התפלל, לא בור שום, אבל לא קרישמה. כלום, כלום. זה ניסיון. זה לילד, לפני בר מצווה. אחר בר מצווה יש לו גם כן ניסיונות. ואחר כך, איך שמתגדל עוד ניסיונות, עד שניסיונות קשים ומרים, מנסים. אברהם אבינו, ניסו אותו ניסיונות מאוד קשים, והריבוי נשאלו אליו, ממני אתה לא מתחבא, אתה נמצא. איך הוא ראה? הוא ראה בדיוק ההפך. כל הגויים יש להם מכל טוב, בית, ילדים, כסף. אברהם אבינו לא היה לו לא בית, לא כסף ולא ילדים. וכולם מתחרים אליו, אתה מאמין בקדוש ברוך הוא, אין לך בית, לנו יש בית. אתה מאמין בקדוש ברוך הוא, לך אין כסף ולנו יש כסף. לך אין ילדים לנו יש ילדים. מה אדם הזה צריך להגיד? הם צודקים, כולם גויים. איפה אנחנו יודעים מי למדתם פרשת השבוע? למדתם פרשת השבוע? מאין אנחנו יודעים שהגביע את העצו? מאין אנחנו יודעים שהרום אמינו לא היה לו כסף? מי יכול לענות לי? כולכם. הגביע את העצו, נו. רגע. אף אחד לא יודע. מאין בפרשת השבוע שאברהם אבינו לא היה לו כסף, היה צריך ללוות כסף. נו? תגיד. כשחזר ממצרים, שניים תחבות. שניים תחבות. איפה שהוא הלך, הלווה, הלווה כסף, כשחזר. והנה, הקדוש ברוך אומר לו שלבוא לארץ ישראל, אז הוא בא, עזב את האבא, עזב את כל המשפחה ובא לארץ ישראל. בא לארץ ישראל, אין פה אוכל לחול. לך עכשיו למצרים. מצרים, חטפו לו את האישה, קמבו לו את האישה, קמבו את צור. הוא הביע אותה באיזה ארון שלא הראו אותה, ופתחו את זה במחז, ראו אישה, זה פתחו אותה, על פעם, אישה עכשיו. מה האדם הזה צריך להגיד? אמר, בואי נשאר אותי, לא תשבור, אני חזק באמונה, אני יודע שאתה פה. כשחזר, פה רק אופוי סוף. פארוי ראה שקיבל מכות, מלאק נתן למכות, ונתן הרבה מתנות לאברהם, קח כסף וזהב, הכל, ותצא, תעוף מפה. אז היה לו כבר כסף, תחזור. מה הרש אומר? פה רע? למדת את הרש? למה לא? פורה, אקו פויסו, שלם את החובות שלו. זה פשטוס כשלמדים. אך סמסויפר היה מאוד מאוד גדול. סמסויפר היה... לא יכולים לתאר על גדולתו. פירש, פורה, אקו פויסו, הוא שילם את כל מה ששאלו אותו. כולם שאלו, איפה, אין לך בית, אין לך כסף, אין לך כלום. חזר, הנה, אתם אומרים, אין לי כסף, תראו מה שיש לי. מלא צום, אתם רואים? קדוש ברוך הוא, פללת, קדוש ברוך הוא, נתן. ופה הקופונים ניסו את אברהם אבינו, בניסיונות מאוד מאוד קשים. עד שזכה, ומה שזכה, אברהם אבינו היה הראשון שגילה את הקדוש ברוך הוא. רואים מזה שמנסים. אם עומדים בניסיון,
אז יכולים להגיע לכל המדרגת שבועל. אבל תדעי לכם שמנסים את האדם, צריכים להיות חזק. ילדים קטנים מנסים אותם בקטנות, בני במצווה מנסים אותם במצווה, ובחורים מנסים אותם בשם בחורים, אברכים מנסים אותם אברכים, אבל צריכים לעבוד בנשיון. למה הקדוש ברוך הוא מנסה את זה? הקדוש ברוך הוא אוהב את האמת, רוצה לראות, אל תחנוף אותי. אל תחנוף אותי, אני רוצה לראות עם כוונתך עם אמת. איך אני יודע עם כוונתך באמת? אם אתה עומד בכל הניסיונות. זה היה אברהם אבינו. ניסו אותו והצליח. ראה שאומר דבר פלא. לך לכו, לנעוסכו, לטבוסכו. תהיה לך נועה ולטובה. מה הטובה של אלה? אלא. מה השבח של אדם שהוא יותר גדול ממלוכים? שעובר עליו כל כך הרבה ניסיונות, מרפיס פעמיים. בוודאי, יותר טוב ללכת ולתרוק עול. אבל מה היה אחר כך? מה היה אחר כך? אף אחד לא מסתכל אחר כך. מי שיש לו שכל, ראיתם חמור פעם? ראית חמור? איפה ראיתם חמורים? נו, איפה ראית חמור? ברוב החיים. לא, ערבים. הערבים הולכים תמיד. חמור תמיד מסתכל למטה, נכון? ואם רוצים שהוא יבוא טוב, שישימו המסע, שמים עליו סג עם אוכל, וככה הוא לא צריך. אוכל, תמיד אוכל, וככה שמים עליו מסע, והוא אפילו לא מרגיש, ויש לו אוכל, מסתכל. מה זה בן אדם? מה ההפרש בין חמור לבן אדם? מי יכול להגיד לי? נו? איפה אנחנו מוצאים את זה? בפרשת הקייס אנחנו אומרים את זה בכל יום. אברהם אמר ל... ישמואל, ואלעזר, שבו לכם פה עם החמור. ואני והנער נלך עד כה ונשתחווה ונשוב. אז אברהם אבינו ראה על ההר ענן וירס עמוק ומרוחוי. הוא ויצחוק. אז הוא חשב שכולם רואים, שאל, אתם רואים מה שאלה, אומרים לה, אתם לא רואים כלום. אם כן, שבו לכם פה עם החמור. למה? כי חמור מסתכל רק עכשיו, מה שעכשיו. בן אדם מסתכל מה היה אחר כך. זה ההפרש. מי שרוצה להיות צדיק, צריך להסתכל רחוק, על טווח ארוך. עכשיו זה מאוד קשה. אבל אם אני אעבור את זה, אני אגיע אל הקדוש ברוך הוא, ואני לא אסיר דעת מהקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא ישלם לחזרה מתנה. או מלוכים יסתובבו בבית שלי, או נשמות של צדיקים, או אליונובי. או יש דברים יותר גבוהים מזה. מי לא רוצה את זה? אבל מנסים אותך. מנסים. רוב בני אדם, תעזוב אותי, אני צריך עכשיו אוכל לאכול, הוא צריך שק שיקלו עליו שק, ויש לו אוכל. היי, טיפש, אתה חמור, שמים עליך. נו? אבנים וזה, והוא סוחב. למה קוראים אותו חמור? נו, למה קוראים מישהו חמור? נו? נו, אף אחד לא יודע. נו? בכל. לא, אבל תמיד הוא סוחב מסע, וקנו אתם קצת אוכל. אבל הוא סוחב אבנים. אדם יש לו שכל, רגע, אני החמור שלך? יש לו, אדם יש לו שכל, הוא לא חמור. אדם, מה עוד ההפרש בין חמור לכל חיות, נו? מי יודע? הוא אף פעם לא קר, הוא קר לו כל הזמן, גם בקיץ.
זה דבר אחד, תמיד קר, אבל עוד סימן. טיפש. מה אתה יודע שהוא טיפש? דיברת פעם מחמור? איפה אתה יודע שהוא טיפש? אם דיברת בגן החיות עם כל החיות, והחמור היה טיפש, אתה יודע, אומר, איפה דיברת? מה הצורה של חמור יותר משונה מכולם, נו? אוזניים. מה יש לו, איזה אוזניים? אוזניים גדולות. למה יש לך חמור אוזניים גדולות? כשהקדוש ברוך הוא אמר לו, אדם, אתה תיתן שם לכל החיות. כל החיות עמדו בתור, ואדם הראש נתן לכולם שם כפי הצירופים שהיה לו. בא חמור, נתן לו שם חמור, אתה חמור, ראה שיכולים לשים עליו מסע ותנסו לעשות על סוס מסע, הוא יזרוק לך אותך עם המסע. חמור, אתה יכול לשים עליו משהו. אתה לא שם חמור. הלך עוד פעם בתור, עוד פעם מופעם. שאתה לא... מה אתה עושה פה? מה השם ש... נתת לך כבר, שכחתי. השם שהיה חמור. אבל עוד פעם, הוא עוד פעם בשורה. עוד פעם, עוד פעם. מה אתה עושה פה? שכחת את השם של... מה השם שאומר? חמור! ככה שלוש פעמים. הוא עוד פעם חוזר, עוד פעם. מה השם שלך? תגידי, שלוש פעמים אמרת לך את השם שלך. תופס לו באזניים ומתחיל למתוח לו השם שלך. חמור, חמור, חמור. איי, איי, כואב לי. לא, אני מתח לו את האזניים, את תדע לך שאתה חמור. עכשיו, בשביל זה חמור נשאר עם אוזניים גדולות. זאת אומרת, אומרים לאדם פעם אחת, אתה לא שומע, אז אתה חמור. תבוא עוד פעם, אתה נשאר חמור. כל אלה שאתם רואים שלא רוצים לבוא יותר בישיבה, מה הם? חמורים. אמרו לך פעם ופעם, הסתבך אחר כך, לא יהיה לך כלום. אבל זה כיף, זה כיף, אנחנו הולכים בשדות, ומה אתה עושה בשדות, יש כמה, שם יש כל מיני, מה יש לך? יש עוד, כל החיות יכולים ללמוד חכמי נגדי שאומרים, אילמון, הקושבור נתנן את התורה, יכולים ללמוד מהחיות. גמל, יש לו אוזניים או אין לו אוזניים? נו, ראיתם גמל פעם? ראית גמל? אף פעם לא ראית גמל? גמל אין לו אוזניים. תסתכלו עוד פעם, תראו שהערבים גמל אין לו אוזניים. אומרים לך חכמי הקדושים, זה צריכים ללמוד. מה שאני עכשיו אומר לכם, שתזכרו את זה לכל החיים. הלוואי, אם לא, אם כבר לא תזכרו, תצאו בחוץ, לא תזכרו, מה תהיו? גמל. ‫למתוח לך את האוזן שתזכור. ‫גמל אין לו אוזניים. ‫למה אין לגמל אוזניים? ‫אומרים חכמי נגדוי שם, ‫זה גם כן לימוד. ‫החמור בא, הגמל בא, ‫הוא אומר, בואי נשלם, ‫אני רוצה קרניים. ‫אני רואה, כל החיות יש לו קרניים. ‫שאם אחד ייתן לו מכות, ‫בום, נותן ככה, ‫עם הקרניים. ‫אני רוצה קרניים. ‫הלכו... לא רק שתקבל לו קרניים, אם אתה לא מבסוט מה שהקדוש ברוך הוא נתן לו, הוריד לו את האוזניים, אין לך אוזניים. אנחנו אומרים את זה. הוא ביקש מה שאין לו, הוא הסתכל על אחרים, שור, יש לו קרניים, הוא רצה גם קרניים. הורידו לו גם את האוזניים, אומרים את זה. אדם צריך להיות שמח עם מה שיש לו. אם הוא לא שמח עם מה שיש לו, גם מה שיש לו לוקחים לא ממנו. מכל החיים. היועץ מדברנו, אתם בחורים צעירים, אתם בוחרים כבר מבוגרים, אתם כולכם צריכים להתרתן. גם הבחורים הצעירים לא ייקח הרבה זמן, ש... תהיו גדולים, הנה עכשיו, לומדים אצלי, אין לי כבר כוח לקחת הרבה, יש לי רק 10.
עוד מעט אני אקח עוד אחד או שתיים, רק אלו שאני, למה אני לוקח רק את אלו? שאני רואה איך שהם מתנהגים פה, אז אני לוקח אותם, אני רואה שפה לומדים ופה מתנהגים בסדר, אני לוקח אותם, אני כבר פעם לקחתי כשהם עדיין היו במצווה, היום אני כבר כבר. הרב רפאל למד אצלי, האח שלו, כל האחים, כן? כל האחים, הנה, עכשיו בחזרה. נחמן עכשיו בחזרה, קודם לסרוס כבר חזרה, התחתן, עכשיו בנחמן, תהיו כולכם על החתונה, אני אוהב בחתונה, אבל אני רוצה לראות אתכם ככה לרקוד, יפה מאוד בחתונה. נחמן, אני מבטר הרבה בשביל נחמן, כי בדרך כלל כשאני, יש לי יום צד, אז אני נוסע לקבר רוחב וחברון עכשיו, אני רק ניסע ולחזור. אני מבטר הרבה בשבילו. אבל נחמן למד, למד מאוד מאוד. מאוד הרבה, למדתי מאוד מאוד, נחמן יחסר. עוד הבוקר שכבר בכולל, שיותר מגולל. ואתם רואים, ברוך השם, הוא לומד, מצליח, וכולם אוהבים אותו. מה זה נחמן? הבן שלו, מתחתן ביום ראשון. יום ראשון מתחתן, ברוך השם. אז אתם בחורים צעירים, אתם יכולים להצליח רק בדרך אחד, אם יהיה לכם רצון. בוודאי יהיה לכם ניסיונות. ניסיונות, תראו מה אני צריך, לא כיף, הנה מסתף. אוי לכיף כזה. אוי לכיף כזה, כי למה? רק את מתחילים לגנוב, הצליח לגנוב פעם, פעמיים. תגידו לי, כשתופסים גנב, כמה הוא צריך לשלם? הוא גנב 100 שקל, כמה הוא צריך, אם תופסים אותו, כמה צריך? 200. אה? 200. למה? למה? מי יכול להסביר לי? למה צריך לשלם? למה צריך לשלם? הוא גנב 100, אתה תשלם 100, למה צריך 200, לא? זה סברה טובה, אבא. אבל החכמים האלה שאומרים למה. זה אותו דבר שהוא אמר, אבל חכמים האלה שאומרים דבר יותר מעניין. עשה עין של מעלה, כעין של מטה. מה? עשה עין של מעלה, כעין של מטה. הוא חשב, הוא נכנס. אף אחד לא נמצא במעיל, נכנס את היד במעיל, שם מצא 100 שקל, הוציא את זה וברח. הוא שכח שאחד עכשיו מסתכל עליו. אחד מסתכל עליו. מי מסתכל עליו? שם. אז הוא גנב, מהאדם הזה גנב לו 100 שקל, וגנב, ודאס אני לא חושב שהקדוש ברוך הוא לא רואה. עכשיו תשלם פעמיים, אחד, מפני שחשבת. שההוא לא רואה, יכול להיות שהוא הרב, אבל חשבת שגם בזבור, תפתק. אין דבר כזה שלא רואה. אתה חושב, הוא עובד, עובד על זה, עובד על זה, עובד על עצמו עובד. בשביל זה הניסיון שלכם, שאל תסתכלו על בחורים שלא רוצים ללמוד, שבוחרים. אתם בסוף, אני יכול לרשום לכם היום בלילה, מתחילים להגיד, וסיין תלם אותו. גם על הכל. יום בלילה מחדים לכם. תזכרו, זין, זין קשר. אני יכול לחתום לכם, תראו, בסוף, אלו, לא אגיד שמות, שברחו מהישיבה, עדיין יש להם פיות, יחביתו, ובסוף יקברו בבית סוהר. נו, זה כיף להיות בבית סוהר, תמידו לי שלא. אם יהיה לכם שכל, ותלמדו כל יום מקרו, פרשת השבוע, משנה, לגרוס הרבה משנה, כמרה, ולהתפלל. יהיה לכם קשה מאוד, יהיה לכם ניסיונות קשים מאוד, כי רואים חברים, אני לא רוצה ללכת, אני רוצה להיות רב שמעון בר יוחאי, אני רוצה להיות ארי הקודש, אני רוצה להיות עוד שם טוב, אני רוצה להיות רבנו. אז תשקיע, אם תשקיע, תראו את זה בסוף, על מה תגיב. לא יהיה דבר בעולם שלא יחסר לכם, אבל תדעו לכם, יהיה לכם ניסיונות קשים, ולכן אל תהיו מטלנים. תרגילו את עצמכם לדבר על הקודש ברוך הוא, לברוח על ההר כשאין אף אחד.
ולבקש את הקודש ברוך הוא, רבי נשלוי לו, אני רוצה להיות צדיק, רבי נשלוי לו, אני רוצה להיות צדיק. יכולים לשיר לקודש ברוך הוא, רבי נשלוי לו, אני רוצה להיות צדיק. פתחתי, ישיבה, שבבורים, נפגעיות ארוכים, המסכנים, הם נפלו, עכשיו הם חוזרים בתשובה, הם עושים שירים כל כך יפים ביידיש, מאוד מאוד יפה. בן שם רוצה להיות יהודי, בן שם רוצה להיות צדיק, הם עושים את זה כל כך יפה. כולם. אתם לא תאמינו, בחורים סיימו 30 פעם משנה, זה 50 פעם משנה, זה 100 פעם משנה. אני לא יכול להבין איך, איך הם זכית, 100 פעמים, 100 פעמים. כמו דמרתי כל שבוע משנה. אתם לא תמיד, מה זה? אלו, הם יהיו צדיקים גדולים מאוד, ולכן אני מאוד מאוד בקש אתכם. עכשיו, זה הזמן שלכם. הצעירים, אתם תתחתנו באיזה שם שלך, אבל אתם צריכים את זה גם כן. ההפרש בין אדם לחיה, חיה מסתכל רק למטה. חמור מסתכל למטה. בן אדם מסתכל הלאה, מה יהיה הלאה? וירס עמוק ומרוחוי. אפילו שעדיין זה רחוק, איך אני פעם נזכה לליון נובי, שבוא ללמוד איתי, אני פעם נזכה לנשמות של, של, של צדיקים יבוא אליי, או לראות מלאך. מה, זה לא משנה. אבל אם תשקיעו ותרצו, לא אני רוצה, אני אהיה צדיק. אני לא יעזור, אני אהיה צדיק, אז עושים צדיקים. אבל צריכים רצון. לא היום ככה והיום ככה, היום ככה. יום אחד, נו? איך אומרים הערבים? הדרוזים. יום אסר, יום באסר. יום אסר, יום באסר. יום אחד ככה, יום אחד באסר. יום אחד ככה, יום פעם. רוצים להיות צדיק? פעם. כלומר, לא רוצים. אז אם יהיה לכם את הרצון, הטוב, תצליחו, שאתם לא יכולים לתאר אליהם מה יכולים לעשות בזה. שהקדוש ברוך הוא יעזור לכם, שיהיה לכם שכל. ותיקחו את עצמם בידיים. שבאתם למשל בכיתה שלו, שיר מאוד יפה. זה כמה כיתה שלו? כן, כי יש שיר שרב נתן היה רגיל לשיר את השיר הזה. בכל ליל שבת הוא היה אצל רבינו, רק עכשיו, איך אני רואה שיר שם השם של רב נתן? לא של, לא שלכם. בברסלב בורש. עבר אותה בליבי. בברסלב בורש. עבר אותה בליבי. לכן אני מאוד מאוד מבקש אתכם, אל תהיו בטלנים. הייתי, הילדים רצו, הגיעו, דברים כאלה שאסור לי להגיד. אסור לי להגיד. מה הדברים, איזה מדרגות, בחורים שאני ראיתי, ילדים שרצו, עשו בר מצווה, בר מצווה רצו, היה להם ניסיונות מאוד קשים. וראיתי איפה שדיברתם על קטנים, דיברתי גם אתכם. אותו דבר. להם יש יצור קטן, להם יש יצור גדול. יש מבוגרים, יש להם יצור עוד יותר גדול. אם עומדים בניסיון, אין דבר. שחולים על יד, תזכרו טוב טוב. עלו? יש אחד, שתיים בחורים שאני אקח. למה? שאני רואה שפה לומדים.
מתאבדים, מתנהגים טוב, את אחרת, שהקודש בו חזור, שתקחו את עצמם בידיים. פשוט אני לא מרגיש טוב אם ראיתי, מדבר אתכם, על הבוקר מסמבר לכם סיפורים של צדיקים, אל מה זכו, זה אי אפשר. והם היו בדיוק ילדים כמוך. בדיוק ילדים כמוך. אני את שעור, גם כדול ללמוד, וגם כ... תראו את רבינו, רבינו היה ילד קטן, אבל רבינו רצה. הוא רצה כל כך ברצון, כל כך חזק, תראו מה שהוא הגיע. עכשיו פחד לא יגיע. כל אחד יכול להגיע לזה, אם רק רצון. הקדוש ברוך הוא יעזור לכם שתצליחו להתפלל עכשיו ערבית, וצריכים להגיד סיינט אלמוטו, היום הלילה מתחילים סיינט אלמוטו, אבל להתפלל בתוך הסידור, בכל, ככה שחרית, מנחה, ככה תלמדו ותצליחו.